שלום רב, אתם צופים בתוכנית יומן הרצליה, המגזין של הטלוויזיה המקומית. התוכנית שלנו עומדת הפעם בסימן של סיפורים. סיפורי ותיקים בעיקר. נפתח עם ערב מספרי סיפורים, שנערך במתנ"ס נווה עמל בהנחייתו של השחקן מתי סרי, ובהשתתפות התושבים. צילם ניסן פור. שלום לכם, בוקר טוב. השעה 9 ואנחנו עם עדכון החדשות. נמצאה הקופסה השחורה של מסוק האיסור שהתרסק ברומניה. הבוקר התחדשו החיפושים וממצאי החילוץ של גופות ההרוגים בערי הקרפטים טרם פורסמו. במסגרת הפרויקט ישראל שלנו על שכונת נווה ישראל, מביאים תלמידי התקשורת של תיכון היובל את סיפוריהם של ותיקי השכונה. החלו העבודות להקמת שלב ב' של פארק הרצליה. כתבי יומן הרצליה, שלומית ליפשיץ, מנדי דותן וניסן פורי מביאים תמונה עדכנית ותוכניות לעתיד. בירושלים בכלל וסמוך לשכונות חרדיות בפרט. ולתחזית מזג האוויר, היום תורגש הקלה ניכרת בטמפרטורות ובעומס החום, ומהלילה צפוי גשם ברחבי הארץ. אלה כותרות חדשות להבוקר. בוקר טוב והמשך צפייה מהנה.